בואו נעשה גליצ'ים. אני אתחיל מההתחלה, התחלה, התחלה. נסביר קצת מה זה גליץ' ומה זה, איך עובד המחשב שלנו ואיך הוא מפענח תמונות ווידאוים ודברים כאלה. ואז אנחנו נשנה רנדומלית את המידע הפנימי של כל אחד מהדברים האלה. וזה יגרום לדברים להתחרפן, כמו שעשיתי לתמלון. שאתם רואים על המסך, לקחתי את הטקסטורה שלו ושיניתי לו את הקוד. כל התוכנות שאנחנו מורידים, חינמיות לגמרי, לא צריך לשלם עליהן, אפשר לעשות איתן מה שרוצים. התוכנות שנשתמש בהן, כמו שאמרתי מקודם, הן HXD, HexFind, Audacity, GIMP ו-AVIDimax. HexFind ו-HXD הם אותו דבר, אחד מהם זה למק, אחד מהם זה ל-PC. אם אתם עובדים עם לינוקס, תמצאו תוכנה שיודעת לערוך קוד הקסודצימלי. אז אני קורא לזה Creative Destruction, Uncoding, Artificial Madness, או Data Bending. מה זה אומר? Uncoding זה כי אנחנו רואים את הקוד ופורמים אותו. בעצם אנחנו רואים אבל קוד גם שבן אדם לא בהכרח יודע לקרוא. הוא Artificial Madness, כי זה בעצם, במקום Artificial Intelligence, אנחנו נכנסים לתוך הקוד של הדבר. וגם פורמים אותו, זה הכל סביב לפרום. Data Bending, יש משהו שנקרא Circuit Bending, שעושים את זה עם מעגלים. אז Data Bending זה בעצם עיקום מידע, לוקחים את המידע ומעקמים אותו. הטכניקות שיש לנו כאלה. אנחנו יכולים לשנות את הקוד ההקסדצימלי של כל קובץ בעצם שיש לנו במחשב. חלק מהקבצים זה ידפוק אותה, תוכנה לגמרי, בחלק מהקבצים זה פשוט ייתן בדיוק את האפקטים האלה כמו שיש לנו פה ברקע. הדרך השנייה שיש לנו זה לשנות דרך תוכנות סאונד את המידע הגולמי של קבצים, גם על זה אנחנו נעבור עוד מעט. הדרך השלישית זה לעשות מושן, זה בעצם אנחנו לוקחים פריים מסוים מתוך סרט ואנחנו זורקים אותו החוצה. לפריים הזה יש משמעות מסוימת, אנחנו נחפש פריים ספציפי שאיתו אנחנו נשחק, וזה גורם למריחות ממש מגניבות בתוך הווידאוים. גם את זה אנחנו נראה. יש לנו כמה סוגים של קבצים. בואו נחזור רגע לזה שכל קובץ עובר תרגום מ-0-1 דרך כל מיני תחנות עד שזה נהיה אור בתוך המסך שלנו. האור הזה מורכב מפיקסלים ואנחנו בעיקרון יכולים לגשת לכל פיקסל בנפרד אם יש לנו את הכלים הנכונים לעשות את זה. מי שמשתמש בפוטושופ בעצם עושה את זה על גבי תוכנה גרפית, אבל אנחנו באותה מידה יכולים לגשת למספרים ולעשות בהם שינוי. מה שתיארתי עכשיו בעצם זה פורמט שהוא לא מקומפרס. זה פורמט שכל אחד ואחד מהביטים והבייטים שיש בתוך הקובץ מייצג צבע, מייצג מקום, מייצג שקיפות וכן הלאה וכן הלאה. אלה קבצים מאוד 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 גדולים, צלמים מקצועיים, מצלמים עם הרבה יותר פיקסלים, אז הקבצים שלהם יותר גדולים והם מקבלים פורמט רו. אוקיי? אז יש מלא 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 פורמטים, לאורך השנים זה גם השתנה. רו וטיף ופי-אנג'י ובי-אמפי לא מקומפרסים. בווידאו יש Uncompressed AVI, YUV, Uncompressed Move, כיום יש גם עוד פורמטים, רוב הפורמטים בווידאו יהיו מקומפרסים בצורה כזו או אחרת. לפעמים הם לוסלס, אבל הם תמיד יהיו מקומפרסים בצורה כזו או אחרת. ובסאונד יש לנו Wave ו-AIFF, ולא לטעות פלאק, זה לא מקומפרס, זה לוסלס. אוקיי? קבצים מקומפרסים לעומת זאת, המחשב עושה על קובץ לא מקומפרס פעולה. הפעולה הזאת חוסכת למחשב מקום, כלומר ההארד דיסק יתפס פחות, הוא פחות מקום בתוך ההארד דיסק יתפס אם אנחנו נקמפרס תמונות. הצורה שבה זה עובד זה שבעצם התמונה המלאה נכנסת לתוך איזושהי משוואה שהמחשב יודע לחשב, פה אדום ופה שחור. אז בתמונה מקומפרסת המחשב בעצם לוקח את האדום הזה
והוא לוקח את השחור הזה, והוא יודע לחשב את כל הצבעים שבין לבין, בלי באמת לתת את הפיקסל. אז הוא חוסך בהרבה מידע, הוא ממלא בין שני הצבעים שהוא קבע, כל מיני צבעים, וזה חוסך לנו מלא מידע. עכשיו, המידע הזה הוא לא קרי על ידי בן אדם, אוקיי? עוד רגע אנחנו נראה גם איך הוא נראה. את המידע הזה, אם אנחנו נדפוק, אז המחשב יתחרפן, כי זה ממש כמו אם מישהו רנדומלית היה משנה לבן אדם את ה-DNA, אז הוא היה הופך למפלצת בעצם, כי כל הקוד הפנימי שלו מתחיל, הוא לא יודע, היקום לא יודע איך לקרוא את הקוד הפנימי שלו, אז הוא מראה משהו אבסטרקטי לצורך העניין. עכשיו, קבצים מקומפרסים, אנחנו יותר רגילים אליהם. בעצם הקבצים שאנחנו מכירים הם JPEG, בסרטים זה MP4, AVI, גם MOVE, WMV, DivX בזמנו, XVID עדיין יש, במוזיקה זה MP3 שאנחנו מאוד מאוד מכירים, MP2 בזמנו, Windows Media Audio, AAC, זה דברים מקומפרסים. אנחנו לא הרבה, אנחנו לא יותר מדי מתעסק עם אודיו, אבל טוב לדעת שגם זה מקומפרס. זה עובד על עיקרון אחר של לסנטז גל. תאמינו או לא. עכשיו, מה HXD בעצם מאפשר לנו לעשות? אז דיברנו על זה שיש כל מיני סוגים של קבצים. הקבצים האלה, כל אחד מייצג צורה קצת אחרת של סוג של תמונה או של וידאו. אנחנו נתחיל בתמונה פשוטה, ב-JPEG, ונעשה משהו מהיר, נשנה לו את הקוד הפנימי שעוד רגע אני אראה, וזה יחרפן את התמונה. זה בעצם השלב השני, אבל בגלל שצריך לעשות עוד משהו בשביל תמונות לא מקומפרסות, אז אנחנו נגיע לזה אחרי זה. אז אני אפתח תמונה. מה יש לי פה? אוקיי, הבננה המפורסמת. אוקיי, זה הולך, בטח הרבה אנשים הולכים עכשיו מאוד להיבהל, אבל ממש אין מה להיבהל. מה שקורה פה זה בעצם ה-DNA של התמונה הזאת. אז פה אתם רואים ייצוג מספרי של צבעים. אוקיי? המספרים והאותיות האלה בעצם מיוצגות על ידי קוד הקסדצימלי. קוד הקסדצימלי מורכב מהאותיות A עד F, כלומר A, B, C, D, E ו-F, ו-0 עד 9, אוקיי? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. שילובים שונים של 16 הסימנים האלה, אוקיי? אנחנו נקרא להם סימבולס. לצורך העניין, כי הם לא מייצגים מתמטיקה של מספרים או שפה, אוקיי? זה A עד F. כל שילוב של הדבר, של הסימנים האלה בעצם מייצג צבעים שונים. F, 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 זה לבן, ו-F, F, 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 אני חושב שזה שש פעמים, זה שחור. וכל מה שבאמצע זה כל צבעי הקשת. יפה. עכשיו, מה שאנחנו רואים בקוד הזה, זה בעצם פירוקים של קוד הקסדצימלי שמייצג לא רק צבע, אלא גם
בעצם גרדיאנטים, צבעים, שקיפויות ומיקום של פיקסל בפריים, מרחק שלו מפיקסל אחר וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי, אז זה בעצם מה שהמספרים האלה מייצגים. יש לנו מלא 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 מהמספרים האלה. חשוב לזכור שקובץ כזה בנוי מראש, אוקיי? זה הדר, זה בעצם החלק הזה של הקובץ. זה ראש. טוב, מה קורה בהדר? בהדר יש לנו את המידע, זה בעצם מטה דאטה. זה מידע שמייצג מהו הקובץ, איפה הוא צולם, באיזה תוכנה הוא נפתח. אם אנחנו נפגע בהדר, המחשב לא ידע איך לפתוח את התוכנה, אוקיי? בעצם את התמונה, הוא לא ידע אם זה תמונה או תוכנה, והוא לא ידע במה לפתוח את זה, והוא יתחרפן ויגיד, דפקת את הקובץ, אני לא יודע איך לקרוא את זה, שינית לי את השפה, בזה אתה לא יכול לגעת. אחרי ההדר יש לנו את הבודי, אוקיי? הבודי זה איפה שנמצא כל המידע הדיגיטלי שהולך להפוך בסוף לצבע. אותו אנחנו רוצים לשנות. איך אנחנו משנים אותו? אז, פתחנו תמונה, אוקיי? פייל, אופן, הבאנו תמונת JPEG לתוך התוכנה, ירדנו טיפונת עם הסמן, שמנו את הסמן איפשהו על המסך, בלי לסמן שום דבר בכחול. זה מאוד מאוד חשוב, אחרת אנחנו נדפוק בכל מה שמעל הסמן. אנחנו רוצים להשפיע רק על מה שמתחת לסמן, אוקיי? עשינו את זה, הלכנו ל-search, הלכנו ל-replace, הלכנו ל-hex values, זה מאוד חשוב, אנחנו לא רוצים לשנות טקסטרינג, אנחנו רוצים לשנות hex values, אנחנו מחפשים משהו רנדומלי לחלוטין, אני ארשום D25A. אני בוחר בארבע סימבולס כי זה עושה גליץ' בינוני, הייתי אומר. ואני לא רוצה לעשות גליץ' יותר מדי אלים, ואני לא רוצה לעשות גליץ' שאני אצטרך לחפש יותר מדי את איפה שעשיתי אותו כדי להראות לכם אותו. 2ZZZ לא תקף, כי Z לא קשור לקוד הקסדצימלי. אנחנו מחליפים את זה עם עוד משהו רנדומלי הקסדצימלי, כלומר אני אבחר 7A, 8B, זה תקף, זה הקסדצימלי, אני אומר לו replace all, הוא אומר לי replace two occurrences of 2A, 6E. זה ממש מעט, יהיה גליץ' נורא קטן, יכול להיות שזו תמונה מאוד קטנה, אז יהיה גליץ' מאוד גדול. אני לא שמרתי עדיין, בואו אני אראה לכם רגע. אני אראה לכם רגע את התמונה. זאת התמונה, נפתח אותה. הנה התמונה, לא, אנחנו בקושי נראה את הגליץ'. עכשיו, אני... מאוד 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 חשוב לעשות save as. אין control z בתוך התהליך הזה, אם דפקתם תמונה, דפקתם תמונה. היא לא תחזור. אוקיי? אז, אני שם את זה על הדסקטופ. אני נותן לזה שם, אני נותן לזה גם סיומת, אוקיי? נקודה JPEG, זה חשוב. נעשה save. עכשיו, על הדסקטופ יש לי את הגליץ' ואנחנו לא נמצא אותו. לא, אנחנו לא נמצא אותו. אז, מה אני אעשה במצב שלא קרה מספיק, הוא לא שינה לי מספיק instances, הוא מצא לי רק 2, אוקיי? איפה התוכנה? הנה HXD. אנחנו נחזור ללמעלה. אוקיי? מאוד חשוב, אנחנו צריכים להחזיר את הסמן על המסך, לאיפה ש... מהנקודה שבה אנחנו רוצים לשנות. אנחנו נשים search, replace, ואנחנו אומרים לו במקום 4. סימנים, שתי סימנים, 3D, תחליף לי ל-1C. replace all, 564 שינויים. עכשיו, אני עכשיו סבבה עם לעשות control save, כי הקובץ החדש לא כזה מעניין אותי, את הקובץ הישן, יש לי עדיין בתיקייה הישנה, אז אני עושה control S, והנה ה... גליץ' היפה שלנו,
אוקיי, אז זה היה זה. ועכשיו זה זה. אוקיי? מאוד יפה. בפעם הראשונה מה שקרה זה שבעצם לא החלפנו מספיק מידע, לא החלפנו מספיק מה-DNA שלו, אז לא רואים את זה בתמונות באיכות קצת יותר נמוכה, הוא מתקשה למצוא הרבה פעמים שילובים. ברגע שחיפשנו שתי קרקטרס, שיש הרבה יותר שילובים של שתי קרקטרס בתוך הקוד הזה משל ארבע, אז הוא מצא הרבה והוא עשה לנו גליץ' על הרבה יותר. לצורך הדגמה, בואו נעשה עוד אחד, replace. עכשיו אני אבחר ב-7D ואני אחליף ל-2-2 ונעשה replace all, והוא שינה לנו 585 ואני אשמור את זה, ויש מצב שדפקנו את התמונה לחלוטין. לא, הנה הגרסה החדשה שלנו. אוקיי, אז עשינו את התהליך עוד פעם וזה נהיה עוד יותר קיצוני. אוקיי? התמנון ממש, הוא כאילו עוקב לי אחרי הפרצוף, ואז הוא ממש עושה דברים מצחיקים. יפה. זה קובץ JPEG. זה לא מאוד מסובך. עכשיו, אם עברתם איתי על כל הדבר הזה, וזה מגניב אתכם, ואהבתם את מה שראיתם, והבנתם קצת וקרה לכם כמה גליצ'ים, קחו קובץ וידאו, תכניסו אותו לתוך ההקס אדיטור שלכם, תעשו עליו את אותה פעולה שעשינו עם הקובץ המקומפרס של ה-JPEG, ותראו מה קורה. ככה בעצם עושים את זה לוידאוים. יש עוד כל מיני שיטות ואני אראה לכם אותם, אבל באופן כללי, שחקו עם זה, זה עובד עם מלא מלא קבצים, זה רק לבחור את הדימוי הנכון.